בוא, תצטרף, תהיה מנטור בגבהים. עמותת גבהים זאת עמותה שעוזרת לעולים חדשים אקדמיים מכל העולם להשתלב בשוק העבודה. אני אליוזן, אני מנהל תחום בגוגל ישראל, פה ביחידה העסקית. קודם כל אני מרגיש בעיקר שאני עוזר ביכולת שלי לבוא ולתת לו איזשהו בנצ'מרק, אוקיי? איזושהי יכולת להבין איפה הוא נמצא ביחס לשוק העבודה, איפה הוא נמצא ביחס לישראלים שמחפשים עבודה כמוהו. אני מבין שמקום עבודה זה אחד הדברים הכי קריטיים בעצם ההיקלטות שלך במדינה אחרת, ומאחר וגם יש פה אלמנט ציוני שאנחנו רוצים שאנשים יישארו פה, חשוב לי מאוד לבוא ולתרום את הנדבך הנוסף הזה בהיקלטות שלהם, כדי לעזור להם לבוא ולמצוא את המקום שבו הם יכולים להגשים את עצמם ולהישאר. נעים מאוד, קוראים לי דן הוד, בשש שנים האחרונות עובד באמדוקס, והאמת היא שערב הצטרפותי לאמדוקס גם הצטרפתי לגבהים. אני תמיד אוהב לעזור. תמיד רציתי לעזור, והחיבור הזה לעולים חדשים, לאנשים שבאים, עוזבים את כל מה שיש להם, ובאים לפה מציונות, מכל מיני סיבות, מאוד ריגש אותי, מאוד דיבר אליי. וההתנדבות גורמת לי אושר. בכלל, לעזור לאנשים זה גורם לך להיות בן אדם מאושר. ואתה רואה את האנרגיה הזאת בזה שאתה לוקח עולה, עוזר לה למצוא עבודה, ובחלק מהמקרים גם אתה נהיה חבר שלהם. יש לי כמה מהעולים, אני כבר עושה איזה 6-7 שנים, שהם חברים מאוד טובים שלי. יאיר שמיר אומר, הציונות של שנות ה-2000, זה לא עם העדר ועם זה אולי עם מקלדת ועכבר. זה כיף המובן הזה שאתה פוגש באמת אנשים מדהימים, אנשים מוכשרים, אנשים עם יכולות בלתי רגילות, עם קורות חיים נפלאים, שעזבו את החיים שלהם באמצע ובאו לפה, וזה אנשים שהיה קשה לגייס אותם אם הייתי מחפש בשוק העבודה הישראלי מבחינת היכולות, הידע, הניסיון, הרמה. ב' זו תחושה נורא טובה, אתה באמת לוקח אנשים ואתה מוליך אותם ביד בחוויה שמאוד קשה להתמודד איתה בלעדיך. אני מציע לך להצטרף להיות מנטור בגבהים, זו חוויה בלתי רגילה, חוויה מאוד מספקת ומאוד מעשירה מבחינת שני הצדדים, ואני עושה את זה כבר כמה שנים ואני מתכוון להמשיך לעשות את זה נפלא. אז בואו תצטרף אלינו כמנטור בגבהים.